קרה בו. לאיזה דברים אתה מדבר? מה עשית בליל הסדר? עשית משהו רע? חקירה הזאת שלי. שב. איזה דברים לא עשית, נמרוד? אתה יודע משהו, אתה חייב לדווח. עליתי פה על משהו. חשבת שקצין יכול לשקר בבית משפט? אני לא יודעת מה היה שם בדיוק. אין לי כלום. אין לי רישום, אין לי תיעוד בבית חולים, ואין לי מושג מה היה החלק שלך בכל הדבר הזה. לא בסטייל שלך שבחורה חוקרת אותך? לא רוצה, לא צריך. זה פרי קאנטרי, בייבי. אוקיי, פס גז, פס ונים, נדי טלפון, אי אוזנק, סקוק סטוי זקת ברור, יא נמרו, יא באמצע חקירה. אתה הולך לשלם על זה. פקד, דברים בשטח נראים אחרת לגמרי מה שאתה רואה. אתה הולך לתת לי להתחרבש עם זה לבד, אה? מה שנעשה בלילה, מתגלה באור יום.